זה רון ורבורג. אנחנו פה בקולאברציה למען הסשן הזה, אצל רונצ'ו. אנחנו הולכים לנגן לכם עכשיו שלושה קטעים. קטע הראשון נקרא מאני מייקר. מאני מייקר. זה קטע שכתבנו ביחד לפני כמה ימים, אחלה טיון. שיט פאנקי, כאילו. מתופף, ביטמייקר. אני הולך להוציא את האלבום בכורה שלי בקרוב, וכרגע אני מנגן עם הרכב שלי שנקרא רועי רעמי קווינטט, חמישייה, כותב, כיף לי בחיים. אני עכשיו באתי מניו יורק לסשן הזה ספציפית ולחתונה של אח שלי ספציפית. בניו יורק זה כל מה שאני עושה, אני נפגש עם אנשים, כותבים מוזיקה, מפיק לאנשים אחרים מוזיקה. אז בעצם השלושה קטעים שאנחנו שומעים, שומעים קטע אחד משותף שכתבנו ביחד, הקטע השני זה שלו In the River, שהוא כתב בניו יורק, והקטע השלישי נקרא תלה, שאני כתבתי לפני שנתיים. זהו, עכשיו אני נגן אותה. Thank you.
מבחינתך לעבוד רק עם מתופף וכזה ביט? על הפנים. בגדול זה חוויה נוראית, אתה יודע. אבל הוא אחלה דוד, אז כאילו זורמים. הוא גם בסדר. אתה בסדר. נגן, חמוד. מסתדלים. מה שהוא סיפר זה שאתמול פשוט ניגענו כאילו ואמרנו יו, זה מיוחד, זה נשמע... כאילו זה זורם, יש פה איזה משהו קורה דרך המחשב, דרך הנגינה בינינו. כשאני מנגן לבד על מחשב, זה לא נשמע ככה. פתאום הוא כזה משחק עם המחשב, אני משחק איתו, יש פה איזה טריו מעניין. שווה לחקור את השיטה הזה, אתם מבינים מה אני פאקינג טוען? רונצ'ו אח שלי. רונצ'ו זה אח שלי, אתה אח שלי גם. מה הם עשו עם המקום הזה, זה ממש טירוף. כן, שנינו מכירים את הסטודיו הזה מלפני שנים, כאילו דרך ניגוני ג'אז וזה, ופתאום נהיה פה איזה מעבדה חללית להקלטות וכיף וסאונד אדיר וחיוך, ופשוט תעבור, כאילו אין דרך אחרת לתאר את זה, כי זה פשוט ברמה הכי גבוהה מה שהולך. כן, ויש פה גם גולדסטאר, זה נייס. איש לוקד. איש לוקד. אתם יודעים מה אני פאקינג טוען? היה טירוף. ג'ייז וואן. ג'ה. הנה שני אנשים קשים.